כתוב בהגדה של פסח, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. יש פה שאלה גדולה על הנקודה הזאת. עם ישראל התחיל להיווצר ונולד בעולם בגלות מצרים. כאשר גלות מצרים היה שם הרבה מאוד עבודה זרה, כפירה, תאוות של העולם הזה. הוא מובא בספרים הקדושים שלא הייתה גלות של טומאה כל כך קשה כמו הגלות של מצרים. זה נקרא, בספרים הקדושים זה נקרא הכתר דקליפה. וזה שורש כל כוחות הטומאה. אם נתבונן בזה, יעקב אבינו בתחילת ספר שמות מובא וירד יעקב, יעקב וביתו 70 נפש. יעקב אבינו היה משפחה ברוכת ילדים. איפה אנחנו נולדנו ונוצרנו כעם? בתוך מצרים. עם ישראל למעשה נולד ונוצר בתוך גלות מצרים. כאשר כל התרבות שמקיפה אותנו, זו הייתה תרבות של עבודה זרה וטומאה. יש שאלה גדולה. הרי הקדוש ברוך הוא ייעד את עם ישראל להיות העם הנבחר שיקבל את התורה, והתפקיד שלנו לקיים כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אנחנו צריכים להאיר את אור האמונה ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא גם לגויים, לכל העולם אנחנו צריכים להאיר את זה. לכאורה מתעוררת שאלה, אם כך מדוע הקדוש ברוך הוא עשה את המציאות הזאת שדווקא נולדנו בתוך המציאות הכי הפוכה מהייעוד שלנו. אנחנו צריכים להיות גוי קדוש וממלכת כהנים לקדוש ברוך הוא, ועם ישראל נולד בתוך שיא העבודה זרה, שיא הטומאה, שיא תאוות העולם הזה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מכאן נלמד יסוד גדול. תמיד, לפני שהקדוש ברוך הוא מקרב את האדם לעבודתו, וזה מתקיים הן בכלליות עם ישראל והן בפרטיות אצל כל אחד מאיתנו, קודם לכן האדם צריך לעבור מציאויות של הסתרות של העולם הזה. והאדרבה, ואנחנו רואים כמו שעם ישראל נולד במצרים ונוצר כעם במצרים, כך זה גם מתקיים בכל אחד מאיתנו באופן פרטי, שלפני שהקדוש ברוך הוא מתגלה ומאיר לנו את אור האמונה, אור התורה, אור הקדושה, לפני זה אנחנו צריכים לעבור מציאות של הסתרת פנים. והרבה פעמים הסתרת פנים גורמת לירידות רוחניות מאוד גדולות, אבל זה יסוד בבריאה. לפני שיש עלייה יש ירידה. לפני שעם ישראל עולה, הן בכלליות והן בפרטיות אצל כל אחד מאיתנו, אנחנו צריכים לעבור את מציאות הירידה. מדוע הקדוש ברוך הוא עושה את המציאות הזאת שנצטרך לעבור את המציאות של הירידה? שמעתי מאחד הצדיקים שאמר שהאדם לא יוכל לקנות את מידת הענבה רק על ידי שתהיה קודם העלייה ירידה. כשאדם יורד ולאחר מכן הקדוש ברוך הוא מעלה אותו, הוא תמיד זוכר איך עליתי. הרי אני בכלל הייתי במקום אחר לגמרי. איך פתאום התקרבתי? איך פתאום חזרתי בתשובה? איך פתאום אני מאמין בשם ואני רוצה ללמוד תורה ואני רוצה להתחזק? זה רק מתנת חינם. כל תכלית הירידה זה הכל רק בשביל להקנות לנו את מידת הענווה והכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, שהוא היחידי שגואל אותנו ממצרים, מהמיצרים הפרטיים שלנו. לכן כתוב בהגדה, מתחילה היו עובדי עבודה זרה אבותינו. תמיד הכל זה מתחיל מתוך הירידה ומשם בעלייה, וזה הכל לזכור את חסדי הקדוש ברוך הוא.